מה הולך כאן? מישהו גנב את כל הציוד של ההפקה שלנו. גנבו מהאוסף של המפיות המלוכלכות שלי. גנבו לי את הפרצוף. מי יעשה דבר כזה? בוקר טוב, ביקיני בוטום, וברוכים הבאים למופע של קרבינה, בכיכובה של אחותי הגדולה, קרבינה. אני קרבינה? פנטי, הוא גנב את המופע של פטריק ואת כל הדברים האחרים שלנו. טוב, זו הייתה תקופה טובה. הלכתי לישון על הרצפה. לישון? הסטארים לא מוותרים בקלות כזו. אני ויתרתי כשדינוזאורים גנבו לי את הכסף לסנדוויץ'. אני לא יודע. אני ויתרתי כששבט כדור ברברי חצה את האוקיינוס וגנב לי את הכסף לסנדוויץ'. אני לא יודע. אני ויתרתי כשחייזרים פלשו לכדור הארץ, חטפו אותי לחללית וגנבו לי את הכסף לסנדוויץ'. אני לא יודע. ברור שלא ויתרתי. איך אתה חושב שקניתי את זה? טוב, בואו נלך להחזיר את מה ששלנו. הגיע הזמן לבזוז. המופע של פטריק,